שלום חברים, כאן גיימרים וברוכים הבאים לסרטון חדש של הגן של בן. אני באמת כבר לא יודע איך קוראים לדמויות, נראה שפעם שיחקתי בזה, אין לי שם, אני כבר לא זוכר איך קוראים לו. טוב, יאללה, בואו נתחיל. מה זה? אוקיי. נראה. אוקיי. אוקיי. זה דבר. בוא נראה. מה עושים? אוקיי. ככה אתה מתחיל? אני יכול לרוץ? כן, אני יכול לרוץ. אוקיי, אומרים לי, כרטיס משולחן, איזה שולחן? הנה, כרטיס. אוקיי, לקחתי כרטיס. רגע, בוא נראה אבל איך קוראים להם, אני באמת לא יודע איך קוראים להם. מה זה חשוב, נו? אוקיי. אני נלחם בה? מה זה, אני יכול לפתוח אותה? נכון? אוקיי, לא, אני לא יכול. מה אני אמור לעשות? טוב, בוא נראה מה יש שם. סוללה. מה זה, אני יכול לקחת את זה? לא, אני לא יכול. בוא נראה אם אני יכול לקחת סוללה. אוקיי. הנה שם עוד סוללה. מה זה? לא יש פה ביצה. אני יכול... יכול? יש? טוב. בוא נראה. בוא נראה מה עושים במשחק הזה. האחוון שלי עובד. מה, אני יכול... אוקיי. צריך ללחוץ בזה. ככה? אוקיי, ככה אני צריך ללחוץ. אוי, אני אביא אותו קודם לפה. בוא. לך נקרא אחוונצ'יק, לא יודע. תלחץ פה. תלחץ. פקודה. כל הכבוד. אני צריך גם ללחוץ פה? אוקיי. נו, תלחץ. כמה זמן עשיתי? הנה. אומייגאד. אוקיי. אני יכול ללחוץ על זה? אוקיי. אוקיי, אנחנו צריכים להביא לה 6 ביצים לתוך, נראה לי, הפה שלה, והיא תביא לנו מהפה שלה כרטיס צהוב, אני חושב. אולי בסירה יש אחת. אוקיי, הנה. יש פה אחת. הנה. הנה, יש פה אחת. נמשיך למטה. מה זה? זה פעם נהיה אדום. חפן, תלחץ על זה עוד פעם. תלחץ על זה עוד פעם. תלחץ עוד פעם. מה זה הפעילו? נראה לי שזה יצא מהמגלשה, אני באמת לא יודע. חברים, לרגע יצאתי את הסרטון, כי אני רוצה להודיע לכם שעשינו שיתוף פעולה עם שרד מדיה בשם זיו מוביז, ואנחנו עשינו גם עליו ערוץ וואטסאפ, וכדאי לכם גם להצטרף אליו, אני אשים לכם את הקישור למטה בתיאור, ויאללה, בואו נמשיך. אוקיי, שמים את הביצה. הנה, יש פה עוד אחת. אולי בשולחנות שם איפשהו יש? מה זה שם? רואים את זה שם? אוקיי, יש פה עוד... מה זה? אוקיי. יש לי עוד ביצה. נראה לי כל הביצים, אני באמת לא יודע. טוב, בואו נראה. 1 2 3 4
כרטיס? איפה הכרטיס? הנה. איכס. מגעיל. טוב, ומה אני... הנה. אני עבר בשביל הצהוב פה. הנה. רחפן. חץ. כן. חץ. מה זה עושה? הנה, זה פותח את זה. זה לשאלה מה יש פה. יש לי פטיש. בוא נלחץ. יכול? לא, אני לא יכול לעבור. לא שאני כל כך גבוה. אני צריך ללחוץ על זה? מה זה? מה זה? אוקיי. אוקיי. מה להפיל ציפור? מה, היא תזוז? תזוז? אוקיי, אני באמת לא יודע. מקווה שהיא לא תזוז. לא, היא נראה לי תזוז. טוב, אני באמת לא יודע. רגע, היא זזה. אבל היא נראה לי תזוז. אוקיי, מה הצבע שלהם? שלך נראה לי אדום. שלך נראה לי גם ורוד. לא, ורוד? לא. אוקיי, אני זוכר. אני זוכר מה זה היה. הנה. שלך ירוק. איפה ירוק? הנה ירוק. שלך ורוד אני חושב. אני לא זוכר. נראה לי ורוד. כן, הנה ורוד. שלך נראה לי סוג של כחול. כן, נראה לי זה. אוקיי, מוכנים? באמת לא יודע מה זה יעשה. אני לא יודע אם הציפור תבוא לפה או משהו, באמת שאין לי מושג.